בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בפדלים המכניים של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הפדלים המכניים מיועדים עבור אנשים הזקוקים לתרגול פיזיותרפיה או ריפוי בעיסוק לידיים או לרגליים, והנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נניח את הפדלים על הרצפה או על השולחן ונייצב אותם בעזרת משקולת. ניתן גם להניח אותם סמוך לקיר או לריהוט מקובל לרצפה. שימו לב, ניתן להרחיב או להצר את רצועת הגומי המחוברת לפדלים בהתאמה לכף הרגל באמצעות הזזת הפלסטיקים הנמצאים ליד הרגליות. עכשיו אפשר להתחיל לדווש. ניתן להקטין או להגביר את הקושי באמצעות סיבוב העיגול השחור הנמצא בחזית המכשיר. סגירה שלו תקשה על הסיבוב ופתיחה שלו תקל. לסיום, ניתן לקפל את שתי הרגליות על ידי לחיצה על הכפתור הכסוף הנמצא על הרגליות. ושיהיה לכם פעילות ספורטיבית, בריאה ומהנה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה. לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.